אנחנו כאן בחופי ישראל, פונות אל בני הנוער לבדוק מה אפשר לשפר, מה טוב בבית ספר, מה לא טוב בבית ספר. לחדור באמת אל נפש בני הנוער ולראות מה אפשר לעשות. עם מי אנחנו פה? נווה וגיא. גיא. אוקיי, בני כמה אתם? 17. אוקיי, מתרגשים לחזור לשנת הלימודים? לא. למה לא? חרה. אין תנאים בבית ספר, חרה בית ספר יש לנו. איך עברו עליך הבגרויות? האמת היא סתם כישלון נראה לי. רק בהתחלה, רק שנה שעברה, עוד לפני שעשו את הפעולה הזאת, זה הלך עוד טוב. השנה סתם, באמת, אין יחס. המורים לא מתייחסים, לא משקיעים? לא, אין כל כך. מה, אין לכם עזרה מהמורים, שעות נוספות? יש שעות נוספות ויש זה, אבל זה עדיין לא... זה לא כל כך מתנהל כמו שצריך. אין מי שיבוא ויעזור. זה פחות יחס לכל תלמיד וכל מיני דברים כאלה שזה מורגש בסוף שנה בבגרויות. הבנתי, אתם מרגישים את זה על בשרכם, אתה אומר. איך היה החברה בבית ספר, טיולים, ימי גיבוש? טיולים, היה לנו טיול אחד. גיבוש, מה היה לנו? מה זה? לא היה. לא היה.